היו לי קטני פיגמנטציה בפנים ובאזור החזה שנורא הטרידו אותי. עברתי סדרת טיפולים בשיטת 4MP, התוצאות ממש מדהימות. עברתי טיפולי הצרת אור, כפי שזה נקרא אנטי-אייג'ינג, בשיטת 4MP, והשיפור היה פשוט מדהים. נעלמו לי קמטוטים קטנים, פיגמנטציה נעלמה. כל האור, כל המרקם שלו הפך הרבה יותר צעיר, הרבה יותר קורן. עברתי סדרת טיפולים להסרת שיער באזור החזה. חשוב לי האסתטיקה, מכיוון שאני מתאמן. הטיפול היה נוח, ללא כאב. הטיפול עצמו היה מדהים. סבלתי מאקנה. הלכתי להרבה רופאים, ניסיתי את כל הקרמים, כל הקוסמטיקאיות, תרופות, כדורים, משחות, כלום לא עזר, עד שהגעתי לשיטת ה-4MP. הייתי בכמה טיפולים, ומאז לא צריך לדבר, רואים את התוצאות. מה שאהבתי במיוחד בשיטה הזאת זה העניין הזה שגם אם אני שזופה בתקופת הקיץ, אני עדיין יכולה להמשיך ולעשות טיפולים, ואין בעיה מהבחינה הזו, וזה משהו שמאוד היה חשוב לי. בסך הכל הסדרה הייתה קצרה, אחרי שלושה טיפולים כבר ראיתי תוצאות, אני מאוד מאוד מרוצה. את המכשיר הזה החלטתי לרכוש מתוך אמונה מלאה, שאני הפעם מכניסה לקליניקה שלי באמת את המכשיר הטוב ביותר, את הטכנולוגיה הטובה ביותר, מבחינת פרמטרים, אם זה מבחינת טכנית, אם זה מבחינת בית וצוות שעומד מאחורי המכשיר, ונוכחתי לדעת שמדובר באמת במכשיר שכמו שאומרים היום בהגה שלנו, רולס רויס,